שלום לכולם. אם כך, בהמשך למצגת הקודמת או לסרטון הקודם שהראה כיצד אנחנו עושים אימפורט של איזשהו ארכייב ואיתו בונים אימג' לאקזקיוטבל עבורם, היום נלמד להכיר גם כלי שנקרא אינסייט ומגיע עם חלק מהחבילה של ARM GNU. ובכן, נפתח את הטרמינל. ובהנחה שכפי שאני אמרתי, התקנתם את כל החבילה שכוללת גם את האקליפס וגם את הטולצ'יין עבור ARM מאותו מקור, שזה רונטיקס, נוכל עכשיו בעצם לקחת את האימג' שיצרנו ולראות כיצד אפשר לדבק אותו ללא חומרה, כאשר המטרה היא לעבור סטפ ביי סטפ על האסמבלי קוד, ומתוך כך ללמוד בעצם על התנהגותם של רגיסטרים ועל הלאוט של התוכנית כפי שהיא נבנתה. ובכן, בשלב הראשון העלינו את האינסייט, ARM-1000 אינסייט, אנחנו מסתכלים עוד פעם פה. זו הפקודה שרצנו. ישנו לכלי הזה יש לנו מספר חלונות. אחד מהם בעצם הוא תפריט שמכיל אפשרות להכניס פקודות GDB. אנחנו כרגע לא מתעסקים בזה. אנחנו רוצים לעשות את הפעולה קלה ככל האפשר. מה שמעניין אותנו זה לראות דברים שקשורים לרגיסטרים. לכן, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות הוא לבחור את הפייל שאותו אנחנו קימפלנו. וכך מה שנעשה, אנחנו נגיע אל ה-workspace שלנו. כזכור, workspace ARM-1000. אם אנחנו בנינו try 4. בואו נראה מה יש לנו פה. targets, מיני 2440, פה היה גם המייק פייל וגם מוצר הביינרי. מה שאותנו מעניין זה ה-1000 פייל. ביינרי זה פורמט של פייל שבעצם לא ניתן לדבק אותו. זה הפייל הסופי, זה האקזקיוטבל פייל הסופי. 1000 פייל הוא סוג של פייל עם כל מיני חלוקות פנימיות אשר מאפשרות ללואודרים חיצוניים למקם מחדש חלקים שלו, ומאפשר גם לדיבאגר לעבור ולפענח אותו באופן כזה שמאפשר לנו בעצם לנפות תקלות אפשריות. אם כך, img.1000 אנחנו בוחרים אותו. והנה לנו, קפצנו אל המיין אנטרי שנמצא בשפת C, אבל בעצם זה לא הקוד כולו. ראשית כל, אנחנו אמורים לבחור את הסטינג שבו אנחנו מעוניינים. הקונקשן שלנו הוא לא סריאלי, הוא לא TCP/IP, הוא לא דרך איזשהו דיבאג סרבר, אבל הקונקטור שלנו הוא סימולטור. אנחנו בעצם משתמשים בכלי הזה כסימולטור. עכשיו אנחנו גם מבקשים שיהיה איזשהו ברייק פוינט. אנחנו נבחר שהברייק פוינט נקרא start. ברייק פוינט הוא בפונקציה שנקראת start. מאיפה אני מביא את הפונקציה הזאת אנחנו עוד מעט נראה. זה איזשהו לייבל בעצם. תכף נראה איך אנחנו מגיעים לזה. אנחנו נותנים אוקיי. אנחנו פונים ל-run, connect to target, ואנחנו מחוברים, והפלא ופלא עכשיו אנחנו בעצם רואים את קוד האסמבלי. זה בעצם הקוד שרץ מלכתחילה. זו בעצם הפקודה הראשונה שאנחנו רואים כאן. זו היא הפקודה הראשונה שה-CPU מריץ משלב הבוט, משלב הפאוראפ. הוא ניגש לכתובת start, ובעצם מה שאנחנו רואים פה זה איזושהי פקודת branch. לא נתעכב כרגע על המשמעות של הפקודות. מה שכן מעניין, נשים רק ליתר ביטחון איזשהו, אנחנו רואים פה בכל אופן שיש פה איזושהי פנייה, פקודת branch ל-reset handler. בואו נחפש את הלייבל הזה, הוא כאן.
מה שנעשה רק כדי ליתר ביטחון, אנחנו נשים פה איזשהו ברייק פוינט, כדי שהדיבאגר לא יברח לנו. ואנחנו נותנים פה פקודת run. יש פה מספר הודעות, פחות או יותר סטנדרטיות לחלוטין לגבי זיהוי הברייק פוינטים. אנחנו רואים שבעצם הפרוססור אמור להתחיל באמת מהסטארט. אנחנו מיקמנו את האנטרי פוינט כסטארט, והפקודה הראשונה פה היא branch. זה ה-reset vector. אנחנו מדברים באסמבלי פה. בואו נראה מה השלב הבא. קפצנו לפה. בואו נסתכל קצת, נרחיב, בואו נשחק קצת עם החלון הזה. נוכל לראות קצת את המצב של הרגיסטרים, לצורך העניין. שאתם רואים פה, אני יכול לבחור איזה סט של רגיסטרים אני רוצה, באיזה מוד. אלה הרגיסטרים של ארכיטקטורת ARM. בואו נראה מה קורה אחרי כל פעולה שאנחנו עושים. נלך ממש בקצרה, אנחנו לא נעבור על כל הקוד, המטרה היא רק לראות. ישנם פה מוד של Step Into, שפת C, Step Out או Next, Finish, כאילו לצאת מהתוכנית לגמרי. Continue, זה Continue עד הבריק פוינט הבא או עד איפה שהפלואו של התוכנית נעצר. וישנן כאן שתי פקודות מאוד מעניינות שמשמשות אותי כאשר אני רוצה לדבק קוד שכתוב בשפת Assembly. Step Assembly Instruction, Next Assembly Instruction. ובכן, בואו נראה. פקודת ADR R0, Label 00, מה היא עושה? בואו נראה מה תהיה התחולה של רגיסטר R0 לאחר הפעולה הזאת. ובכן, התחולה היא מה שכתוב 154 אקסה. ומדוע? כיוון שאנחנו קבענו שהטקסט סיגמנט או הקוד מתחיל לרוץ מכתובת 0. כך קבענו את זה, ובעצם האדרס של, אפשר לומר, הלייבל 00, אם נחפש אותו קצת, הוא נמצא איפשהו פה. כאן, זה לייבל 00, אם כאן זוהי כתובתו, ברמת העיקרון. ובעצם אנחנו מתחילים פה באיזשהו תהליך מאוד מעניין, אנחנו מתחילים לרוץ סטפ ביי סטפ, מה שעשינו פה. רק בתור ניסיון, אנחנו קוראים את מה שיש בכתובת הזאת, ומתחילים לעשות כל מיני דברים, כמו למשל לסגור watchdog ודברים מהסוג הזה. חשוב לציין שהאמולטור הזה הוא אמולטור תוכנתי בלבד, הוא לא מדמה את הפרוססור עצמו, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לעשות איתו פעולות של כתיבה לפיפו או קריאה מפיפו. בשביל זה יש אמולטורים שונים מסוג של QEMU, אבל אנחנו לצרכים הלימודיים שלנו יכולים לומר שהאמולטור הזה הוא מספיק די ויותר. בקורס אנחנו נשתמש באמולטור הזה גם כדי לבדוק flow של software interrupts, וכדי בעצם ללמוד את שפת האסמבלי, בסופו של דבר, איך בעצם הדברים מתבצעים, איך הם נראים ברגיסטרים. על מנת להבין מה זה bootloader, אין מנוס, חייבים להבין קודם כל מהו המקפייל, איך בונים מקפייל, לאחר מכן איך בונים loader scripts. חייבים להבין את שפת האסמבלי ברמה מסוימת, לכל הפחות, מכיוון שהבוטלודר כתוב בשפת אסמבלי. חייבים להבין את הרגיסטרים, את הראש שלהם. ורק לאחר מכן ניתן סוף כל סוף להבין איך באמת בוטלודר כתוב ומה הוא עושה. אוקיי, אני מקווה שהמצגת הקצרה הזאת תשמש אתכם לעזר גם בהמשך, כאשר אתם תרצו לעבוד עם האינסייט. בכל אופן,
אני יכול לסגור אותו, אני סוגר, לא לזכור שום דבר, ובעצם אני אחר כך יכול להתחיל מחדש עם אותה פעולה. כמה שיותר תעבדו עם הכלי הזה, כך גם תצברו ניסיון, בהחלט יוכל לעזור לכם לשפר את איכויות התכנות שלכם באסמבלי. תודה רבה.